גוש הימין ירד בכ10 מנדטים, ואני מבין את בוחרי הימין שלא רוצים ללכת להצביע, כי הממשלה הזאת לא הביאה שום הישג בשלושת החודשים האחרונים. כל השרים מוחזקים עם רצועה קצרה. אפילו לא הישג אחד, חוץ מדיבורים. לא סגירת התאגיד, לא רפורמה בשירות הציבורי, לא שינוי במערכת החינוך, לא מאבק בהסתדרות, לא ביחסי חוץ, לא תקיפה באיראן, לא שינוי בהר הבית, לא שידוד מערכות בצבא, לא תקציב מהפכני משהו, לא חוק הסדרים מיוחד שלא חשבו עליו קודם, לא מאבק בוועדים הגדולים, לא אובר בארץ, לא אגרות גודש, לא בניית יישובים, אלא הקפאה מלאה, לא צמצום כוח השביטה ובוררות חובה, לא משמר לאומי, הקימו ועדה במקום להקים את המשמר הלאומי, לא הרחבת הקריטריונים לרישיונות נשק לכל בוגר צבא, החלטה שהיא בסמכותו המלאה של בן גביר, לא אכיפת תכנון ובנייה אצל הערבים, לא מניעת השתלטות על שטחי C, ואפילו לא פינו את חאן אל-אחמר. אז בפעם הבאה שנפסיד בבחירות, צריך להאשים רק את ממשלת הימין על מלא, שלא עושה כלום במקום לעשות דברים ולשכנע את בוחרי הימין במעשים שכדאי להם לצאת מהבית ולהצביע.